למשבר הדיור ולמאמצים של שר האוצר להביא לירידת מחירים, אחת הדרכים היא הצפה של השוק בדירות, ועכשיו לי נעים, את מספרת לנו בפרסום ראשון על שורת תמריצים של כחלון לרשויות שבעצם יוציאו יותר היתרי בנייה. נכון מאוד גדעון, דיווחנו לא מעט פעמים על עיכובים בכל מיני פרויקטים נדלניים ברחבי הארץ, הרבה מאוד זוכים במחיר למשתכן, או דיירים שפשוט קנו דירות לא הצליחו להיכנס לדירה כי לא היו אישורי בנייה, לא היו היתרי בנייה למרות תוכניות שקיימות, וערב אנחנו חושפים את התוכנית שתנסה למעשה לזרז ולתת תמריצים לעיריות. שר האוצר כחלון יחלק 150 מיליון שקלים לכל רשות שתשפר משמעותית את קצב היתרי הבנייה ותגדיל את הכמות ביחס לשנים הקודמות. זו סוגיה חשובה, ככל שערים יוציא יותר היתרי בנייה, כך בעצם הפרויקט התחיל יותר מהר, וגם ייכנסו לדירות הרבה יותר מהר. ובואו נראה את הרשימה של חמשת הערים שבהם למעשה חל השיפור הכי גדול בשנת 2017. נתחיל מאשקלון, 17 מיליון שקלים היא תקבל בעקבות הזריזות במתן היתרי הבנייה, קריית גת במקום השני, ראש העין במקום השלישי עם כמעט 16 מיליון שקלים, קריית ביאליק 10 מיליון שקלים, קריית מוצקין 9 מיליון שקלים. יש עוד ערים, צריך לומר, בהמשך הרשימה. אם תשאל את עצמך, גדעון, איפה תל אביב, אז היא למעשה ירדה במתן אישורי בנייה, היא לא נמצאת ברשימה הזו, וצריך לומר שהכסף נכנס כבר באוגוסט הקרוב, כך שאנחנו ממש מקווה לראות זירוז בהליכים, שהסרבול יפסיק. ואולי אפילו בסוף ירידת מחירים? יום אחד. תודה רבה. אמן. לינאים. תודה.